ניסיון אישי, תוכניתו של משה נתן. ברגע שמורידים את התרבושת, אפילו אם זה ביום הראשון או השני אחרי הפציעה, אז אתה יודע שאתה לא רואה שום דבר, כן? ואתה ככה ממצנץ בעיניים ואתה מנסה לראות אם באמת אתה לא רואה שום דבר, ואתה אומר, אה, באמת אתה לא רואה שום דבר. לראות באפלה, סיפור התמודדותו של פרופסור חיים בלנק עם העיוורון. אתה מרגיש איפה המיקרופון? הנה כאן לפניך. רצוי שתתקרב אליו. אני אפתח אולי בשאלה של היכרות. הייתי רוצה לדעת מה נוף הילדות שלך, מאיפה עלית לארץ? נולדתי בצ'רנוביץ, שהייתה אז ברומניה והיום בברית המועצות, ומשם עברה המשפחה לפריז, ואני התחנכתי בפריז עד גיל 13. מפריז עברה המשפחה ערב מלחמת העולם השנייה, ממש ככה ב-39 בקיץ, לאמריקה. שם אני גדלתי הלאה, וב-48, שהייתי אז בן 22, עליתי ארצה. אולי תספר לי קצת יותר בהרחבה, זאת אומרת, מה היה גורם לזה שעלית לארץ? הגורם הישיר היה שהייתה מלחמה פה. באתי בתור... התנדבת להיות חייל? כן. או באת, זאת אומרת, להיות חייל? כן, אבל זה היה בעצם, אילו לא הייתה מלחמה, הייתי בא גם כן, אולי לא באותו רגע, וכן הלאה הייתי בא. כי זה תמיד היה בתוכניות. עלית עם איזה חבורה או לבד? לא, לבד. בצרפת כבר הצטרפתי לאיזה קבוצה, כי אז היה ארגון כזה שהיה מעלה קבוצות של אנשים, שמתנדבים מכל קצות אירופה, מכל קצות העולם בעצם. ואז הצטרפתי לאיזה קבוצה, ויחד באנו ממרסיי, כשאנחנו כבר מגויסים פחות או יותר, בזמן מה שנקרא אז ההפוגה השנייה, וזהו, נכנסנו ישר לאיזה מחנה קלט, ונשלחנו כל אחד ליחידות. אתה ידעת עברית? כן, כן. כשהתכוננת לעלות, ידעת שאתה בא על מנת להילחם בארץ? בוודאי, בוודאי. לאיזו יחידה נשלחת? זו הייתה גם כן פרשה בפני עצמה, כי אני ביקשתי ללכת לפלמ"ח. זאת אומרת, אני ביקשתי מתוך זה שהיו לי ידיעות מוקדמות גם על הארץ בכלל וגם על הפלמ"ח. היו בעיות להפוך בחור אמריקאי לפלמחניק? לא הרגשתי קשיים מיוחדים. נתנו לי באמת, היות והייתה הפוגה, אז הייתה לי שהות של שבוע, שבועיים להסתגל למצב. שלחו אותי ליחידה ככה בתור מסתכל, כי אני הייתי בתוקף הניסיון שהיה לי קודם מהצבא האמריקאי, רצו לעשות ממני ישר ממם. קיבלתי מחלקה, לא הייתה לחימה רבה מכמה שהייתה הפוגה, היו רק התקדשויות ותקריות קטנות, עד שנפצעתי. זה בעצם שם קץ לפעילות שלי בפלמ"ח. כמה זמן אחרי זה נפצעת? זמן קצר מאוד, זה עניין של חודשיים, שלושה. אני נפצעתי מהתפוצצות של פגז. אחרי שנפצעתי, מיד נלקחתי במשוריין,
לירושלים, לבית חולים. זה... אתה היית בהכרה מלאה? אני הייתי בהכרה מלאה, כן. ייתכן שבש... אולי באתי את ההכרה, או, ככה לזמן קצר מאוד, עניין של דקות, אבל ככה כל הזמן בהכרה. וידעת מה מצבך? כלומר, אני ידעתי שניצאתי בדיוק מה מצבי, זה, לא ידעתי בדיוק. אתה יכול אולי לתאר לי יותר בפרוטרוט את, את כל מה שסבב לפציעה ואת הפציעה עצמה. נפצעתי בצורה כזאת שעצם הפציעה הייתה הרגשה של מכה חזקה מאוד על הראש. כמו שקיבלתי רסיסים שפגז בראש בצד הימני פה, בצד הימני של, של הראש. ו... אז רק הרגשה של מכה חזקה מאוד, ואחר כך שטף דם, ואחר כך, כשכבר ככה שכבתי ולא יכלתי הרבה לעשות, וניסיתי עוד לתת הוראות לחברים מה לעשות, אז בא סגני, אז הוא בא ותחב לי בכתף, אמר, תשכב בשקט, אני כבר אטפל בעניינים, והוא שם לי מיד תחבושת על העיניים, וזה על הפנים. וזה שהוא שם לי את התחבושת על העיניים, זה בעצם הפך את המצב הזה, ש... זאת אומרת, זה שלא יכולתי לראות, שכל היה איכשהו מבולבל ולא יכולתי לראות, זה הפך את זה לדבר טבעי, לדבר מובן מאליו, כי אם יש לך תחבושת על העיניים, אז אתה מרגיש שהמצב הוא טבעי, כי מובן מאליו שאתה לא יכול לראות. וזה, עצם הדבר הזה, זאת אומרת, החזקת תחבושת על העיניים, גם שימש אחר כך בבית חולים, במשך זמן רב למדי לרופאים, גם כן כאמצעי מעבר, כי הם מרזיקו, זה נודע לי רק אחר כך, תחבושת שלמה על העיניים, השתי עיניי, זמן רב יותר ממה שהיה דרוש, אני מניח מכיוון שזה נתן אפשרות של מעבר יותר טבעי למצב של אי ראייה. מכיוון שכל זמן שאתה מרגיש שיש לך תרבושת על העיניים, אז אתה מרגיש שבדרך הטבע, כמובן שאתה לא יכול לראות, אז אתה מסתגל בדרך הטבע בלי לחשוב הרבה למצב שאתה משתמש בחוש השמיעה והמישוש וכן הלאה, ואתה גם יכול להתהלך ככה, כי זה אפילו דומה קצת למשחק. כל התקופה הבאה בבית החולים לא היית מודע לזה שזה מצב שבו אתה עשוי להישאר בו? לא הייתי אומר ככה, הייתי אומר בהתחלה לא ידעתי שום דבר בדיוק מה שקרה, הייתי אומר ביום השני או הראשון היה ברור לי שזה פציעה בעיניים, אבל בדיוק מה המצבה וכמה זמן זה עלול להימשך גם כן לא ידעתי, ובאופן הדרגתי, אגב, האמת היא שגם הרופאים לא ידעו בדיוק נמרץ מן הרגע הראשון, אם זה ממש בזה זה נגמר, או שיש עוד איזה סיכוי קטן להציל משהו. אבל באופן הדרגתי זה נתברר להם יותר מהר ולי יותר לאט, שזה דבר שישאר באופן מתמיד. עשו לך ניתוחים? או... לא, ניתוחים לא נעשו, כי לא היה שום סיבה, לא היה צורך, לא היה סיכוי להשיג שום דבר ידי ניתוחים. זה התברר להם מהר למדי, אבל מהר פירושו במשך, נגיד, ימים אחדים. לי זה התברר כמובן במשך, הייתי אומר, שבוע, שבועיים, ולמודעות שלמה ממש יותר מזה, עוד הייתי אומר. כן? ואיך עמדת בפני זה? טוב, זה... היות וזה היה הדרגתי, אז גם קשה לתאר איך עומדים לפני דבר הדרגתי, מכיוון שזה לא דבר שבא עליך באופן פתאומי, שאתה צריך להחליט איזו החלטה, או לעשות איזה צעד, אלא אתה צריך באופן, אתה באופן הדרגתי מסתגל לאיזשהו דבר, ו... יש שלבים שונים של הסתגלות. כל הסביבה שהייתה מסביבי באותם הימים עזרה מאוד לקבל את הדברים האלה באופן הדרגתי ובאופן נוח למדי. אתה השלמת עם זה או שהמשכת לקוות שבכל זאת יעשה משהו שישנה את זה? השלמתי, משלימים. אני לא יכול להגיד לך בדיוק באיזה רגע השלמתי, אבל יש איזשהו רגע שמשלימים. נגיד ככה, ופה זה תלוי, העניין הוא תלוי הרבה
מה שאמרתי לך קודם, בנסיבות שיש מסביב, שעוזרים לך להשלים, והפירוש הוא, פירוש הדבר הוא שעוזרים לך להשלים לא עם איזשהו דבר לעתיד הרחוק, שבעוד 50 שנה המצב שלך יהיה כך וכך וזה, אלא להשלים עם המציאות כמות שהיא עכשיו ולעתיד הנראה לעין, על ידי כך שאתה רואה שמסביבך הכל נוח למדי. יש שתי בחינות שהן בעלות חשיבות פחות יותר שווה בעניין ההסתגלות הזאת. אחת היא שאתה תוכל לנהוג כאדם נורמלי וחופשי, פחות או יותר באופן טבעי ומשביע רצון, והדבר השני שהוא קשור קשר המסלול, זה שאתה תוכל לעבוד, זאת אומרת לתפוס את מקומך בחברה, לעבוד פירושו לא רק להיות עסוק במשהו, כן? אלא לעבוד, זאת אומרת לתפוס מקום איזשהו בחברה באופן שאותך משביע ומשביע את הסביבה. אם הדברים האלה ישנם, אז זהו הצעד הראשון, זה מה שאפשר לקרוא. לא הייתי רוצה להשתמש במילה השלמיים, כי המילה היא נכונה, אבל כדי להבהיר את זה יותר, הייתי אומר, הכרת המציאות. כן? מישהו פעם אמר שהחופש הוא הכרת המציאות. יש בזה הרבה מאוד. לא יהיו ימים או שעות של דיכאון, של זאת אומרת, אי אמונה בכל זאת, בכל הדברים האלה שאתה אומר. לא, זה מעניין. של דיכאון או של עצבות, ליתר דיוק. כן, זה כמובן, אדם מתעצב על דברים שעבדו, אפשרויות שעבדו, או שנדמה לו שעבדו, או בכלל מצב שאדם מתעצב. זה כן, אבל לא, איך אמרת, אובדן של חוסר אמון. חוסר אמון, לא. חוסר אמון, במה יש לי לאבד את האמון? כן? חוסר אמון יכול להיות רק אם אתה שם את האמון במשהו שמתברר כרעוע, כן? לא שמתי את האמון בשום דבר אחר, אלא בדברים שהם, אני יודע שהם ראויים לאמון. זאת אומרת, בראש ובראשונה, בידידים והוריי ושאר המשפחה שלי, כשחזרתי הביתה, זאת אומרת, לניו יורק אז. כמה זמן זה לקח? בית חולים הייתי, עד שהבראתי, כי הייתי צריך להבריא, הרי נפצעתי גם בחלקים אחרים של גופי, ובכלל הייתי צריך להבריא כמה זה היה? חודש, חודשיים, משהו בין חודש לחודשיים, אחר כך הייתי מספיק בריא כדי לחזור, וחזרתי. זאת אומרת שבכל זאת כל התהליך הזה היה די קצר, כל השלבים שלהם אתה מדבר של הסתגלות, של הכרת המצב, בכל זאת היא התרכזה לתקופה די קצרה. אני לא, למה? למה אתה מפסיק את התהליך בשלב מסוים? אני לא רציתי לומר שאחרי חודשיים האלה נגמר איזשהו תהליך, לא נגמר. צריך לדבר על תהליך שנמשך הרבה זמן, כן? בשלבים שונים ובאספקטים שונים, והוא לבש צורות שונות, אבל זה מה שאני אומר. אני בינתיים מתכוון להכרה סופית של המצב, זאת אומרת, להכרה שאין מה לעשות יותר מבחינה הזאת, לא של התגברות על זה, אלא של הידיעה שזהו זה. גם זה לא דבר שבא בבת אחת, כן? אתה יכול, נגיד ככה, סליחה, זה לא בא בבת אחת. אם נגיד יש לך, קודם כל אתה רואה מה שהולך מסביבך ואתה מתחיל להבין, אתה שואל את הרופאים, יש רופאים שלא אוהבים לדבר עם החולים בכלל ולא אוהבים להסביר שום דבר, יש רופאים שככה בחצי פה ויש אחרים שיותר, באופן יותר ברור. אני זוכר שזה ערך אצלי הייתי אומר, כמה שבועות, אני זוכר כמה, עד שהעבירו אותי לבית חולים אחר, כשכבר הייתי בדרך הביתה, והעבירו אותי מירושלים לחיפה, בחיפה פגש לראשונה באיזה רופא, שהיה מוכן לדבר דוגרי, מה שקוראים, כן? אז הוא אמר לי בפירוש, שעד כמה שהוא רואה, הוא גם נהוג גם כאן להכניס סייגים כגון, במצב של המדע כפי שהוא בימינו, ואם לא יתגלו תגליות חדשות וכל מיני דברים כאלה, אז אין אפשרות כרגע לעשות שום דבר כדי לשפר את המצב או מילים
מסוג זה. עד אז לא אמרו את הדברים האלה באופן ישר, זה לא מונע שאני פחות או יותר הבנתי את זה. כששמעתי את זה ממנו, הייתי כבר מוכן נפשית לשמוע את זה, וזאת הייתה מעין הקלה, אפשר לומר, לשמוע את זה דוגרי מבן אדם שאתה סומך עליו, ואתה יודע שהוא מדבר איתך ישר. זה לא אומר שאני גמרתי גם לעכל את הדברים האלה אז. אז אתה שומע את זה, אתה מבין את זה, אתה מוכן להסיק מסקנות מעשיות מזה. אגב, זה הכי חשוב, הייתי אומר, כן? את המסקנות המעשיות להסיק. כי מה שכבר מתחולל בתוך תוככי הנפש של הבן אדם, זה הוא עם עצמו. אבל כדי לחיות, הוא צריך לנקוט בצעדים מעשיים. המצב לא ישתנה. יש אפילו סיכוי קלוש ביותר שישתנה, זה אותו דבר. יש אפילו סיכוי שבתוך איקס שנים זה ישתנה, אז זה אותו דבר. זאת אומרת, הצעדים המעשיים צריכים להיות, אתה עכשיו תחיה עם זה, אז תעשה את הצעדים המעשיים. איזה שינוי חל בך באותה תקופה? אני מדבר עוד על התקופה המוקדמת מאוד. כשאתה עוד בבית החולים, ואתה כבר קמת וכבר ידעת פחות או יותר איפה אתה נמצא. מבחינת החושים, מבחינת ההסתגלות הפיזית שלך למצב. לא חל בי שום שינוי שאני יכול להצביע עליו. הסתגלות חלה, כי בהחלט, אני הסתגלתי. זה שאני למדתי איך להסתדר, נגיד בהליכה בתוך בית החולים. או למדתי גם אז למדתי לכתוב על מכונת כתיבה. שינוי, אני לא חושב שחל בי שום שינוי, לא בזה ולא בשום דבר אחר מאז שנפצעתי. אולי יש דברים שנוהגים היום במצבים דיפלומטיים לקרוא אין שינוי בתוכן, יש רק שינוי בסגנון. זה לא אותה חופשיות נאורים של עליזות ושל חיים נוחים שעושים מה שרוצים ברגע שרוצים. נחזור ליום שבו יצאת מבית החולים. לקראת מה יצאת? יצאתי, חזרתי הביתה, והיה ברור לי... הביתה זה אמריקה? הביתה, או... לא, אז אתה צריך להבין שאז היה אמריקה, הוריי, כל שאר המשפחה היו באמריקה. אז חזרתי לאמריקה, והדבר הראשון שהיה ברור לי שאני הולך לעשות, כדי להסתגל זה לקבל כלב, נוצר בינך לבין הכלב קשר שהוא אחר מאשר לכל אדם עם כלב. אני חושב שמהותית יש הבדל גדול מאוד בקשר שביני לבין הכלב, מאשר לבין אדם אחר עם כלב אחר שהוא קשור איתו ביחסי עבודה ואיך נקרא לזה, כבוד הדדי. אני מבין שאורך חייו של כלב די קצר. טוב, זה... מה זה יכול להיות? מקסימום עד גיל 15, אני חושב, משהו כזה, לפעמים קצת יותר, לפעמים פחות. והפרידה מן הכלב זה דבר קשה? אם אתה התקשרת לכלב והוא מת, אז מת עליך מישהו שאתה קשור אליו, ברור. אולי תרחיב את הדיבור על עבודת הצוות בינך לבין הכלב. ואיך לימדו אותך לראשונה להגיע לעבודת צוות כזה? הכלב, כשאתה מקבל אותו, כשאתה מגיע למכון, הוא כבר מעולף. הוא כבר קיבל את האילוף שלו מפי מאלף מקצועי, שלימד אותו שני דברים, או שני סוגי דברים. סוג אחד של דברים זה פקודות מסוימות שהוא צריך לציית להם, זה כל כלב יכול ללמוד את זה. וסוג שני של דברים זה הליכה באופן מסוים. בלי פקודות, אלא כשהוא הולך רתום לבן אדם, וכשהאיש מחזיק את הרקמה בידו, אז הוא צריך ללכת באופן מסוים, וזה פשוט מאוד, האופן המסוים הזה, הוא צריך להיות כזה שהוא מונע פגיעות בגופו של האדם. כן?
זאת אומרת, הוא צריך ללכת כך שהאיש שהולך איתו לא ייתקל לא בצידו ולא בראשו ולא ברגליו, ושהוא ילך ישר עד שהכלב יקבל פקודה לפנות לכיוון אחר מהכיוון הישר. זה בקיצור רב, שני הדברים, או שני סוגי הדברים שהכלב הזה יודע כבר כשאתה מקבל אותו. עכשיו, מה שנשאר, שאתה צריך ללמוד מה הוא יודע, ואתה צריך ללמוד איך להחזיק את הריתמה ואיך לתת לו את הפקודות ואיך ללכת איתו. והדבר העיקרי בכל העניין הזה, זה לצרף את הלימוד שלך עם הלימוד של הכלב, ליצור מה שאפשר לקרוא לשון משותפת בינך ובין הכלב, שהוא יבין מה שאתה אומר לו, שאתה תבין מה שהוא מוסר לך על ידי תנועותיו והליכותיו. יצירת הלשון המשותפת הזאת, זה עבודת הצוות, כן? שהולכים יחד וכל אחד מרגיש מה שהשני אומר לו. ולא רק עניין של אמירה של העברת שדרים, אלא גם הבנה הדדית. אתה צריך להבין לרוחו של הכלב, והכלב צריך להבין לרוחו של האדם, כן? וזה דבר, יצירת לשון משותפת כזאת, זה דבר שלוקח הרבה יותר משלושת השבועות האלה. באיזו שפה אתם מדברים זה עם זה? שפה, אני אומר, מטאפורית. סימנים. יש לי פקודות מסוימות שאני נותן במילים, אז במקרה זה באנגלית, כי הכלב הולך באנגלית. אז זה לא משנה, ככה הוא למד. יש סימנים שאני נותן לו לא בשום שפה, אלא בסימנים, והוא מעביר לי את הידיעות שלו על ידי תנועותיו ואופן הליכתו. כשהוא הולך על ידי והוא עומד, אז אני עומד. כשהוא מפנה אותי קצת ימינה או קצת שמאלה, אז אני הולך איתו, ואני מרגיש שהוא רוצה שאני הולך איתו קצת ימינה או קצת שמאלה. וכשהוא יכול לתת לי סימנים אחרים, שאני יודע שפה יש מכשול מעל לראש וכן הלאה. צריך כמה חודשים טובים עד שאתה מרגיש שיש עבודת צוות מלאה, ושהולכים בסדר, ואגב זה לא רק עניין של הליכה, בכלל ביחסים ביניכם בחיים. שאתה קורא לו, שהוא בא, שאתה מכיל אותו, שהוא לידך, שהוא יודע מתי אתה כועס, מתי אתה שמח, וכל הדברים האלה, ולהפך שאתה יודע מה הוא חושב, כל זה לוקח ככה כשנה, אולי קצת פחות. יש גם אי הבנות? יש גם בוודאי שיש אי הבנות. איזה שאלה? ברור שיש אי הבנות. למשל? למשל, למשל, אתה עלול להיכנס למצב כזה, שאתה הולך עם הכלב במסלול רגיל יום-יום, כך שהוא מוביל אותך עד איזה פינה מסוימת, ואז הוא פונה תמיד ימינה באותה פינה. כלומר, בעצם הוא לא פונה סתם, אלא הוא מחכה שאתה אומר לו לאן לפנות, אבל הוא יודע ששם פונים ימינה, כי מה שיודע שכאן יום-יום פונים ימינה. אתה מגיע לאותה פינה ביום בהיר אחד, אחרי 100 פעמים שאתה פנית ימינה, אתה רוצה לפנות שמאלה, אתה רוצה ללכת למקום אחר. אז אתה מגיע לפינה ואומר לכלב, שמאלה. אז הוא אומר לך בלשון ברורה מאוד, אתה טועה, אתה רוצה לומר ימינה. אני אומר לו, לא, לא, אני יודע שאתה חושב שהולכים ימינה, אבל פה אני רוצה באמת להגיד שמאלה. אז הוא אומר, לא, אתה אומר שמאלה כי אתה חושב ימינה, אבל אני אומר לך שבאמת צריך ימינה. אז אתה צריך קצת להסביר לו, ואתה צריך, וכמובן, אתה צריך בסופו של דבר לשכנע אותו שהכוונה היא באמת שמאלה ולא ימינה, ואין שום ברירה אלא שאחר כך הוא ישתכנע. אם הוא לא ישתכנע, משהו לא בסדר בשיתוף. אתה צריך להגיע לזה עם הכלב, ואתה מגיע, אתה מוכרח להגיע לזה עם הכלב, שאין שום ויכוח, כן? שאין שום ויכוח, שהוא לא חושב שאתה טעית, כן? ואף על פי כן, שהוא נותן לך סימן שמה אתה בכל זאת טועה. זה האידיאלי. כי באמת אתה עלול לטעות, וכמובן קורה שאתה טועה, כן? כל זה צריך לעשות בשנייה אחת, בלי שיהיה לזה סימן או אופי של ויכוח, אלא שזה רתיעה קטנה מצד הכלב כשהוא שומע את הפקודה הלא מצופה, ואולי אפילו לא חזרה, אלא עמידה איתנה בכיוון שאתה מפנה אותו אליו, ואז הוא אומר, טוב, פוני. אם אתה אי פעם מגיע למצב שהכלב מתעקש ולא משתכנע שאתה צודק, אז אוי ובוי. אבל לא יכול להיות שהוא צודק ואתה לא? יש מצב אחר, מה שאתה עכשיו אמרת, שזה בפירוש קורה, ושזה עניין אחר לגמרי. זאת אומרת שהכלב אומר לך, אני יודע למה אתה מתכוון, וזה ישנו, זה כמובן קורה. אני מסכים איתך שצריך שם ללכת, אבל אני לא יכול, כן? מכיוון שיש שם חור גדול, ואם אתה תצעד צעד אחד, אז אתה תיפול. הוא צריך להעביר אליך את השדר שאומר, מוכן לעבור, אבל במחילה מכבודך, אני לא יכול. כן?
אז הוא אומר לך את זה, כן? זה קורה כמעט יום-יום. וזה עדין מאוד, מכיוון שלהעביר לך דבר כזה, הרי הוא עומד. מה הוא יכול לעשות כדי שאתה תבין שהוא מוכן ללכת, אבל הוא לא יכול. אז שלושת הכלבים שהיו לי עד עכשיו, כל אחד נוהג באופן אחר. וזה מעניין, זה גם משקף כל אחד את האופי שלו. הראשון היה נוהג במקרים כאלה ללכת צעד אחד קדימה, זאת אומרת לשים רגל אחד קדימה לרדת מהמדריכה, ברגל אחת בלבד ותו לא. זאת אומרת, הוא היה גורם לי תנועה והפסקה מיידית בתנועה, כן? חשבתי שהוא מתכונן ללכת, אבל הוא מפסיק. אז זה אומנם נותן לך את השדר, אבל זה גורם ככה איזה מין תנועה והפסקה, תנועה ובלימה של תנועה. הכלב השני, שהיה הרבה יותר, נגיד, זהיר באופיו, וככה פחות תוקפני, במקרים כאלה, שהוא היה שומע פקודה ללכת קדימה, אבל אוי ובוי, אי אפשר, צעד אחד גדול אחורנית הוא ינתן, כן? אז מושך את היד שלי אחורנית, אופס, הוא רואה שהוא נרתע, כן? לא יכול ללכת קדימה. והכלבה הזאת השלישית שלי היא באמצע, היא מצפצפת, היא לא, אני לא זזה. אתה זוכר את היציאה הראשונה שלך לרחוב עם הכלב? לאיזה אתה מתכוון? בתוך הקורס או מחוץ לקורס? מחוץ לקורס. אם זה מחוץ לקורס, אז אל תשכח שזה לא חידוש. זה א' בשכונה שאני מכיר כמו על כף היד, כן? בשכונה שגרתי בה במשך שנים, ואני מכיר אותה טוב טוב. באתי לשם כחודש ימים לאחר שאני יום יום כבר יצאתי מהכלב הזה. אז כך שזה לא היה ניסיון מרגש באופן מיוחד. אם כי בכל זאת משהו. משהו זה היה איזה הרגשה שפעם אחת אתה יוצא באופן עצמאי לחלוטין, בלי מאלף, המאלף איננו, כי בקורס הוא כמובן הולך איתך כל הזמן, מאחוריך, פרט לאותו יום אחד מסוים, יש יום אחד של מבחן, יום אחד שהם עושים מה שהם קוראים הליכת סולו, זאת אומרת שכל חניך הולך בעצמו במשך, לפי מסלול קבוע מראש, במשך כחצי שעה, בלי שאף אחד יהיה איתו. זאת אומרת, הם נמצאים בסביבה, אבל הם לא מפריעים. יקרה מה שיקרה, פרט לסכנת נפשות, כן? זאת הייתה הליכת הסולו, אם אתם רוצים ככה, הראשונה שלי. בכל זאת, הרגשת, איך נאמר? חידוש העצמאות באופן מלא קצת יותר ממה שהיה קודם. במשך אותו תהליך, אז אתה כל פעם עוד מוסיף עוד נדבך קטן לרגש הזה של הסתגלות, עצמאות מחודשת, או איך שאתה יכול לקרוא לזה. אגב, זה אחד הדברים שממהם אתה כל הזמן שואב סיפוק, כן? זה אולי, אני יודע אם חשבת על זה פעם בצורה כזאת, שהתהליך הזה הוא בעצם תהליך שממנו כל הזמן אתה שואב יותר ויותר סיפוק. אם אתה מנסה לעשות משהו שאתה לא מסוגל לעשות, כגון לנהוג מכונית, או לנסוע באופניים, או אם אתה עושה איזה שטות, כן? זה תלוי הרבה בך. זה תלוי רק בך, עד כמה שאני יכול לראות. אז יהיה פאנצ'ר, אז אתה לא תהיה סבר רצון, אבל לא תקבל סיפוק. אבל אם אתה עושה דברים שאתה לפי השכל הישר יכול לעשות, ורק צריך ללמוד איך, ובדרך כלל הלמידה הזאת היא פשוטה למדי של כל פרט לחוד, אני רוצה לומר, ודורשת רק, אפילו לא הייתי אומר מידה גדולה של שכל, אלא מידה ממוצעת של שכל, אז אתה מרגיש את הסיפוק הזה, הנה, עכשיו אתה... זאת אומרת, אין בשלב הזה רגשות של כישלון, או של תסכול, או של אי-יכולת. אם תראה, אתה... תראה, תסכול, אני אמרתי לך גם קודם בעניין מה שאתה שאלת אותי קודם, על נדמה לי אכזבה, או אי-אמון, כל זה יכול, תסכול, אי-אמון, אכזבה, יכולים לבוא רק אם אתה מחשב לא נכון, כן? הדבר העדין הוא כמובן, והדורש, כפי שאני אומר, מידה ממוצעת של שכל, ומידה רבה של, איך נקרא לזה? ביטחון עצמי. לתפוס את הדבר שאתה יכול לעשות, לא יותר ממנו, אבל לא פחות. לא להסתפק באיזה דבר, מעבר לזה אני מפחד ללכת כי זה מסוכן. לא, לא. ללכת עד הגבול בדיוק, לא יותר ממנו, לא לעשות שטות, אבל גם כן לא להסתפק במועט, מכיוון שמעבר למועט הזה אולי זה מסוכן. אז זה קשה, זה אי אפשר, אף אדם לא יכול לעשות תמיד את החישוב הנכון, כן? עד היכן צריך להעיז כדי לא לקבל אחר כך תסכול, כן? יש אנשים שאומרים שמי שלא
מתאכזב אף פעם, אז כן, זאת אומרת שהוא לא מסתכן אף פעם, אז הוא טיפש, הוא גם פחדן, הוא לא עושה את הדבר. יכול להיות, כן? אומרים שרק נשרים יכולים להתקל בסלעים גבוהים. זהו, לתרנגולים לא קורה שום דבר. בסדר, זהו. מי ששוכב על הארץ אף פעם לא ייפול, כן? אז אני, וכאן נכנס העניין של האופי האישי של האדם ואישיות הפרטית שלו, שזה דבר שאני על כל פנים אינני מאמין שאפשר או כדאי לשנות. מה עשית באופן מעשי כדי להתחיל להשתלב בחיים? עכשיו, השלב הבא, היה ברור לי לחלוטין שצריך לגמור את הלימודים. אני גמרתי BA באמריקה לפני שבאתי עוד הנה. אז היה לי ברור שאם אני אגמור לפחות MA או דוקטורט, אני אהיה מסוגל לפחות לדבר אחד, וזהו ללמד. ללמד אחת המקצועות שאני למדתי, או את אחת השפות שאני ידעתי או למדתי, כן? אבל כדי ללמד צריך גם תואר יותר גבוה, וגם בלאו הכי אני זקוק לניסיון יותר רב בעבודה עם חומר אקדמאי, מתוך מצב כזה של עיוורון, מתוך הסתמכות על ברייל, הקלטות, לבדוק את איך עושים את זה, כן? אז ברור שאני צריך עוד כמה שנים לפחות ללמוד, אז זו החלטה מובנת מאליו. אבל חשבת שאתה יכול להמשיך מן המקום שבו הפסקת. ברור. למען האמת, אני צריך להודות שלרגע קאט, אני חשבתי, באמת, אני חושב שאני מבין את כיוון דבריך, אני חשבתי אולי כדאי, אם אני כבר נמצא במצב כזה שאני עכשיו שוקל אפשרויות לעתיד, אני פחות או יותר צריך לבחור מחדש, אולי כדאי לחשוב, אולי ישנם מקצועות שעכשיו אני אוכל ללמוד אותם ביתר קלות, בגלל מצב העיוורון, או שישנם גם אפשרויות מיוחדות, אולי ישנם קורסים, כמו שיש הקורס הזה לכלבים, אולי ישנם קורסים המקנים מקצועות מיוחדים לעיוורים, שהם מקצועות המתאימים באופן מיוחד לעיוורים. אם אפשר, אני יכול בכלל לשנות את הכיוון שלי, שהוא היה עד אז אקדמאי ובכיוון מסוים מאוד, שקשור מצד אחד לבלשנות ומצד שני למזרח תיכון. אולי כדאי לשנות את זה וזה. אז למזלי, אם כי אני חושב שהייתי בלאו הכי הייתי מגיע להחלטה נכונה, למזלי נתקלתי באנשים מאותו סוג אנשים שהם כן מסוגלים ומוכשרים לתת עצות נכונות בתוקף ניסיונם ובתוקף מקצועם. והכוונה היא לגברת אחת שהייתה חברת הסגל של אותו מכון לאילוף כלבים. אז מה שהיא אמרה, אחרי שהיא שמעה מה שאמרתי לה, שאני למדתי מקצועות אלה ואלה, אני עכשיו התעברתי במלחמה, יש בדעתי לחזור לירושלים. האם לפי דעתך יש איזשהו מקצוע מסוים שכדאי עכשיו שאני אלמד אותו, אשתלם בו, כדי שאני אוכל, שיהיו לי חיים קלים יותר, שאני אוכל לעמוד בבעיות העבודה והפרנסה, כעיוור ביתר קלות. אחרי ששמע, היא אמרה לי, תראה, יש קורסים, יש כל מיני דברים, אבל זה לא בשבילך. אמרתי לו, למה זה לא בשבילי? מכיוון שאתה כבר למדת, אתה כבר מעבר לכל הקורסים האלה, אתה כבר יש לך ביה, אתה אומר שאתה רוצה להמשיך, אז תמשיך. אז אמרתי לו, טוב, אבל הרי אני אצטרך להמשיך בתנאים אחרים, שאני לא רגיל אליהם, היא אומרת, נכון. אז אמרתי לו, טוב, אבל הרי זה אצטרך להסתגל ולמצוא שיטות איך ללמוד ו לחיות חיים באוניברסיטה, חיי אוניברסיטה, כולל לימודים, בחינות וחיי חברה, הכל באופן אחר ובאמת להסתגל לזה. היא אומרת, נכון מאוד. הכדור בידיך. אני מבין מדבריך, מכל דבריך עד עכשיו, שדווקא הפציעה והעיוורון לימדו אותך שאדם יכול לעשות הרבה מאוד בכוחות עצמו. אני לא הייתי, ולא להפך. לא הייתי ככה רוצה להתבטא.
זה שאדם יכול לעשות הרבה מאוד בכוחות עצמו, אני ידעתי, כמו שאתה יודע, בלי העיוורון גם כן, כן? זה, אתה לא זקוק לעיוורון כדי לדעת את זה. לא, אני חושב שאנשים שלא הגיעו לעיוורון הרבה פחות אופטימיים, פחות אופטימיים ממך בדברים האלה. זה יכול להיות. אני מבין מכל הדברים שלך ש... ההתמודדות עם הבעיות ופטירתם כל הזמן מוסיפה כוח ומוסיפה אמון ומוסיפה ביטחון. השאלה אם משהו כללי יותר לא נפגם, זאת אומרת איזה אמון יותר מופשט, יותר במבנה העל שלך, לא נפגע. אני אדם, כפי שאתה כבר הרגשת, מה שאנשים קוראים פרגמטי, כן? איך שאתה מגיע לאיזה בעיה, אתה פותר אותה, אם אתה לא פותר אותה, אתה עוזב אותה, וזהו, כן? דברים יותר מופשטים מזה, אינני, זה מבחינת, נגיד, זה אולי איזה פגם באופי שלי, אבל זה ככה. וזה בלי העיוורון, עם העיוורון, זה הכל דברים של עניינים של אופי, אצל בן אדם, אינם נקבעים על ידי איזה ככה תאונה או דבר מקרי שקורה לו בגיל 22, כן? אלא נקבעים מי יודע מתי ואיפה, אבל כל פנים בגיל הרבה יותר צעיר ובנסיבות הרבה יותר אינטימיות מאשר תאונות או מקרים מסוג זה שהם סוף כל סוף על אף הכל דברים חיצוניים, כן? אתה זכית לאופי שעזר לך הרבה מאוד להתגבר בצורה מתקבלת על הדעת, על המצב. זה אולי מצד אחד, אבל אל תשכח פה דברים חשובים, שזה אולי עוד יותר חשוב, וזה עניין שהזכרתי אותו ככה ביעף, אבל הוא ראוי, אם אתה רוצה להבין מה שעוזר לאדם נגיד לצוף, כן? על פני המים, זה הסביבה המיידית שלו, בכוונה למשפחה ולידידים, וזה אני זכיתי. אתה לא מרגישים שהם משמשים משען, אבל ברגע שהתחלתי להסתכל, לאחר כמה שנים, להסתכל אחורנית, ולשאול את עצמי, מה היה קורה אילו הייתי נגיד בודד? או לא הייתה לי משפחה כזו, אלא מסוג אחר, או ידידים, לא ידידים אמיתיים. מה שקורה בחיים. אני בטוח שאז כל עניין הזה של ההסתגלות והמעבר והסיפוק שהייתי שואב מזה שאני כל פעם פותר איזה בעיה קטנה או עושה איזה צעד אחד קדימה, זה היה לובש אופי אחר לגמרי, וזה היה מתלווה במועקה. בחוסר התמיכה הזאת שאתה מרגיש שיש לך בסביבה המיידית, אנשים שהם איתך, פשוט איתך. כן? לא אומרים לך שום דבר, לא מציעים לך שום דבר, לא נותנים לך עצות חס וחלילה, כן? לא, כן, באים אליך באיזה שהם דברים מיוחדים ולא מופיעים באיזושהי הופעה מיוחדת, אבל עצם העובדה שיש לך ההמשכיות הזאת, זה נוטע בך את הביטחון, אולי יש לך כבר ביטחון עצמי, אולי יש לך מידה של חוצפה, אבל צריך לחזק את זה. ביטחון שאתה אותו בן אדם, ששום דבר לא השתנה יסודית, שהם איתך כמו שהם היו קודם, כך שבלי שום שינוי. והדבר הזה הוא לפעמים קשה, אפילו למשפחות טובות ולידידים טובים. העניין הזה של לא שום שינוי. בהתחלה, זאת אומרת במשך השנה או שנתיים הראשונות, הייתי באמת רגיש מאוד, הייתי אומר באופן בלתי סביר, באופן קיצוני, לאנשים ש... ניסו לעזור לי בהליכה שלי ללא הצלחה. זאת אומרת, בלי שום אשם בידם, כן? ללא אשם בכפם. אבל שניסו, נגיד, על ידי זה שאו שדחפו אותי או משכו אותי או ניסו, כן, כי לא ידעו בדיוק איך להגיד, שמאלה או ימינה או המים לא יצאו להם. או איך שלא יהיה שללא הצלחה ניסו לעזור לי בהליכה, או ברוב המקרים גם בלי ששאלתי אותם. אז לזה היה מאוד מרגיז אותי. לפעמים גם הייתי נותן ביטוי קולני לרוגז הזה. אז, וזה לאט לאט באמת השתפר אצלי, מכיוון שזה תוצאה ישירה של חוסר ביטחון. אני רוצה עוד לשמוע על השתלבותך בלימודים. לימודים, אז למדתי ברייל
כתב ברייל. יש לי אלפי עמודים שאני מאז כתבתי בברייל, שכמובן בלעדיהם היה לי קשה מאוד להסתדר. אז זה דבר ראשון, כשאתה לומד אתה צריך את זה. כשלמדתי, כשגמרתי את זה, הגיע פחות או יותר הזמן להירשם ללימודים באוניברסיטה העברית בירושלים, כי אז היה כבר שנת, מה? 49, ובסתיו 49, שוב נפתחה האוניברסיטה ללימודים לאחר המלחמה. ונרשמתי. אני רק רוצה רגע להפסיק. אולי תסביר לי מה זה לכתוב בברייל. איך זה, מה הפעולה הפיזית שאתה... בברייל אתה צריך לעשות בליטות כדי שתוכל לקרוא באצבעות מה שאתה כתבת. אז יש מכונה ויש... מכונת כתיבה מיוחדת, כפי שאני רואה. אז עכשיו אני למשל כותב פה וזהו. כאן אתה רואה את הבליטות. כן. וזהו, את הבליטות האלה אני יכול אחר כך לקרוא. אחר כך אתה חש אותם, אתה קורא אותם באצבעות. באצבע, כן, אצבע אחת. אני, כשאני קורא ברייל, אני קורא לאט, ולא בקצב כזה שאתה קורא, שאדם קורא בעיניים. יותר חסכוני לרכוש את הספר כמות שהוא ולקרוא אותו בכל רם. זאת אומרת, להושיב קריין על ידי, לקרוא בו או את כולו בכל רם, כשאני רושם ממנו או מקליט ממנו את אותם החלקים שאני... תקטעים שנראים לך. כן, אנחנו עדיין באוניברסיטה בירושלים. אוניברסיטה בירושלים. מה היה תחום ההתמחות שלך? תחום ההתמחות שלי היה באוניברסיטה העברית מה שנקרא אז מדעי המזרח, תוך דגש על הלשון הערבית. ובסופו של דבר כתבתי דוקטורט על דיאלקט ערבי מסוים המדובר בארץ, זה שמדובר בכפרים הדרוזיים שבגליל. שאלה אישית יותר, אני מבין שבינתיים התחתנת והקמת משפחה. נכון מאוד. היא עוזרת לך בקריאה היום או במחקר? לא, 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 זה כמעט הייתי אומר בכוונה. ברוך השם, יש ילדים, יש בית, יש דברים אחרים שהיא צריכה לעסוק בהם. אני רואה שאת רוב הפעולות השימושיות, היומיומיות נקרא לזה, אתה עושה אותן בחופשיות בעצמך. נו כן, בוודאי. ההתקדמות שלך כאיש מדע נעשתה אחרי שכבר גמרת את הלימודים, הייתה טבעית ככל אדם שעוסק בשטח שלך, או שהיו עיכובים? לא היו עיכובים בגלל העיוורון, אם אתה מתכוון. היו כל מיני דברים שקשורים, לא היו, בגלל, מה שקורה בגלל העיוורון, זאת אומרת, קורה שאתה צריך לסגל לך שיטה של למידה עצמאית. הכוונה היא שאתה לא יכול ללכת לפי קצב שמוכתב לך. למה אתה לא יכול לעבוד לפי קצב המוכתב רק לפי, נגיד, הנושא שאתה עוסק בו? היות ואתה תלוי בכל מיני דברים, כגון קריינים. אתה צריך לקרוא ספר, או אפילו מאמר שהוא חשוב לך, בקריין יושב שעתיים, קורא, יותר משעתיים הוא לא יכול, אין לו זמן, זה גם מעייף. בסדר, עוזבים וממשיכים את המאמר הזה בהזדמנות אחרת. למרות שאמרת לי קודם שאתה אדם פרגמטי, הייתי רוצה לשאול אותך שאלה לאו דווקא בתחום הפרגמטי. מה הלקח שאתה למדת מן הניסיון האישי שלך, שבעצם ניצב את כל חייך? איזה פילוסופיית חיים פיתחת לך בעקבות מה שקרה לך? נדמה לי, ויכול להיות שאני טועה, אבל לפי שעה, זאת אומרת כ-22 שנה לאחר שהתעברתי, וזה קרה לי בסוף ספטמבר 48, כן? אז זה באמת כמעט בדיוק 22 שנה. לא שמתי לב לכך, לא הרגשתי שאני פיתחתי על ידי כך איזושהי פילוסופיית חיים מיוחדת, כן? כלומר, אינני יודע אם בכלל יש לי פילוסופיית חיים, ואם יש לי משהו שאפשר לקרוא בשם זה, אינני סבור עד היום שזה נובע מן הניסיון הזה. אולי אני טועה בזה, כי מי יודע מי חכם ויכיר את נפש עצמו, כן?
השגת במשך השנים האלה כל מה שרצית להשיג? אני לא העמדתי לעצמי אף פעם, עד כמה שידוע לי, מטרות כאלה קשות שזה יצא, שיהווה סיכון רציני שאני לא אוכל להשיג את זה, כן? מטרה אחת יש לך לעשות דוקטורט, עשית דוקטורט. מטרה אחרת יש לך לפרסם, אני יודע, מאמר פלוני, פרסם. מטרה אחרת יש לך לחקור בעיה מסוימת, להגיע לתשובה, מתקבל את הדעת, עשית, פרסמת את זה, זה התקבל בעולם המדעי, מטרה וכן הלאה, מטרות מסוג זה אתה מתכוון, מטרה אחת להתחתן, התחתן. אז אם אתה עושה דברים שהם לפי כוחך ולא למעלה ממנו, ואם אתה מגיע אליהם אז אתה אומר טוב, אז הגעתי, אז יפה מאוד. אז נכון, וזה שוב אנחנו חוזרים לאותה נקודה, נכון שכדאי קצת להעמיד את הדברים בכל זאת כדי שיהיה אתגר מסוים, אז קצת לעשות דברים שיהיו בהם קצת קושי, אבל שלא יהיה להם קושי עד כדי כך שאתה תתקל ותתוסכל, כמו שאומרים היום. לא, אני לא אוהב תסכול ואני לא מעמיד לעצמי דרישות כאלה שאני יכול, ככה אני חושב, ועד היום, לא הייתי אומר שלא נכשלתי בשום דבר, סליחה, לא זה אני התכוונתי. אבל כשאני נכשלתי, גם אלה דברים שנלקחים בחשבון. אדם חי את חייו, מדי פעם עושה דבר, זה כישלון. העיוורון הוא דבר שמגביל אותה בדבר אחד, זה שאתה לא יכול לראות. ותו לא. מה הזיכרון שלך של צבעים, של צורות, של כל הדברים שעכשיו אתה לא יכול לחוש אותם? אתה נזכר בתקופה שאתה כן ראית? בטח. מה זאת אומרת? אני זוכר הרבה דברים יפה מאוד. יש דברים שאני זוכר שאני יכול לבדוק את מידת זיכרוני, מכיוון שאני יכול לומר שאדם פלוני נראה כך או כך, או שיש לו שערות בלונדיניות, או שפם גדול, או דברים כאלה, מכיוון שזה אני זוכר. או ש... כן. ויש דברים שאינני יכול לבדוק, וזאת אומרת שאם אני אומר שיש לי בראש תמונה מסוימת של צבע תכלת, אף אחד לא יכול, ואני בעצמי לא יכול, אף אחד לא יכול לבדוק אם התמונה שיש לי בראש מעצב התחלת היא נכונה. אף אחד לא יכול להגיד. אבל את המילים ואת הדברים שאני זוכר הקשורים לאובייקטים מסוימים או לאנשים מסוימים, יש לי זיכרון כמובן, זה נשאר הרבה זמן. והתמונות האלה התחדדו עם הזמן או שקהו עם הזמן? קשה, מה קהו נדמה לי, יש דברים מסוימים, פנים מסוימות, עצמים מסוימים שאני פחות טוב זוכר עכשיו איך הם נראו מאשר קודם. האם אתה מקווה אי פעם בצורה די דמיונית שיחול איזה שינוי ברפואה ותחזור אליך הראייה? לא, זה... אני יכול אפילו לקבוע כמעט תאריך עד מתי השתעשעתי במחשבות כאלה. זה היה, אני חושב, משך השנתיים, לכל יותר השלוש הראשונות. וגם הם לא היו מחשבות מעשיות, אלא מיני חלומות בהקיץ, כן? שאתה אומר, מה היה קורה אילו על המועד? האזנתם לניסיון אישי, תוכניתו של משה נתן, שהוקדשה לפרופסור חיים בלנק. הפיק אלי נחמיאס.